ידידים שלום, שבוע טוב, שוב אנחנו נפגשים מסביב פרשה, הפטרה, היסטוריוזופיה קצת של אותם פרשיות והפטרות. אז השבוע אנחנו בתור פרשת ויירא, אם מישהו זוכר, רק עדת יצרה, פרשת של סדום ועמורה, אז בואו נתחיל. זה עתה, למי שזוכר, נפרד אברהם מההולכים שלו, אותם מלאכים, אשר הם ביסחו לו את לידת בנו, משרה, שהיא כבר בת 90 ואברהם הולך עמם לשלחם. אז תוך כדי שהוא עומד ומלווה אותם במבטו, אותם מלאכים שמתכוונים ללכת לעיר סדום, הפסוק אומר כך, והשם אמר, המכסה אני מאברהם אשר אני עושה, ואברהם היו יהיה לגוי גדול ועצום, ונברחו בו כל גוי הארץ. כי ידעתי למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו, ושמרו דרך השם לעשות צדקה ומשפט בפרק י"ח. אז הפסוקים האלו, קוראים צוהר, אם אפשר לומר, אל ההבנה הנכונה של המושג עבד השם. התפיסה העממית מסבירה את המושג דתי כדרישה שחירותית מן האדם להיכנע לרצון עליון, עליו לעשות את המוטל עליו ולשתוק אין מקום לשאלות ואין זכות להבנה. שונא דת מושבעים אוהבים לצייר בצבעים קודרים את אזיקי עבדות זו, האוסרים בנכו. בנחישות את תודעתו של האדם, את מצפונו ואת זכותו לחשוב ולהעמיק, להבין או, או לחתור להסבר. והנה, הפרשה הזו שאנו עוסקים בה. פורסת לפנינו מסכת יחסים מסוג שונה בין האלוקים לאדם. אדם אינו עבדו של האלוקים, במובן הצער של המילה, כי אם שותפו, שותף שבידו הופקד עולם זה, על מנת שישתיתו על אדני הצדק והיושר. ועל כן, מודיעה האלוקים לאברהם, ואני קורא, זעקת סדום ועמורה, כי רבה וחטאתם, כי כבדה מאוד, ארדה נא ואראה, הכצעקתה הבאה אלי עשו, חלה ואם לא אדע. סדום לא תחרב, אם אברהם לא יסכים לחורבנה. האלוקים כביכול זקוק להסכמה זו. סוג של התייע... התייעצות שמלמדת על אותה שותפות שדיברתי לפני כן, עליו מציב uh, המקרא את האדם, על הכוח העצום שהפקיד בידו אלוהים, כוח רוחני המלמד על חשיבותו ויחקו, אשר מהם נובעת אחריותו הכבדה של האדם כלפי היקום כולו. אותו גילוי כאן שהתגלה לאברהם אבינו הצמיח את הדו-שיח הנפלא שבו אברהם מתחנן על נפש אנשי סדום ועמורה. האמת שלעינינו כאן מתרחש איזה איזה, איזה שהוא דבר, סוג של אבסורד. אברהם נאבק כדי להחדיר את מידת החסד אל ליבותיהם של הבריות. סדום ועמורה הם אלו שבנו חברה מושתתת על האגואיזם הקר שהצמיח אכזריות נוראה כלפי אה, זר שנקלע לתחומה. סדום ועמורה הן אפור האנטיתזה של, של אברהם. הם, הם ה, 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 המפריע הראשי במאבק על דעת הקהל בארץ כנען. האלוקים שופט כל הארץ, גזר עליה ועל אכליותיה לפשע כליה אברהם חייב היה לכאורה לשמור על ההתפתחות הזאת הוא יוכל לנצל את עובדת השמדת אותם ערים החוטאים כדי להעלות אותם על נס בעיני בני, דור, בני דורו, להראות להם לאן מובילה דרך הרשעה ומה סופה. אף ברגע הקריטי הזה נחשף פתאום עוד פן מליבו המלא רחמנות, מלא חסד, של אברהם בוודאי. ברוח הגדולה שלו הוא מבין שהאלוקים מגלה לו את תוכנית הכחדת ערים אלו כדי לעורר את עבדו הנאמן להתפלל עבורם. המדרש אומר, כשחטוף סדומיהם גילה לאברהם ללמד עליהם זכות, כך אומר המדרש. וכך נוצרה סיטואציה מוזרה במקצת. רבי נתן צבי פינקלבא בספרו, אור הצפון כותב, הוא היה אחד מגדולי המוסר, הרי היה גלוי לפני הקדוש ברוך הוא שאין בסדום עשרה צדיקים, ותפילתו של אברהם לא תועיל. מה התועלת איפה בזה שילמד עליהם זכות? שאלה במקומה נגיד, ובעצם השאלה, התשובה, שרבי צבי פינקל נותן באותו ספר. אלא מכאן שאף במקום שמידת נושא עוון של הקדוש ברוך הוא אינה חלה עוד, יש עוד מקום לפני האדם להשתמש במידה זו. ולעשות מצידו הכל שבכוחו להיות נושא עוון. משום כך גילה האלוקים לאברהם שעליו להיות רחום וחנון מבחינת חובתו. ואהבת לרעך כמוך, ולהתחומם למדרגה של נושא עוון אף לגבי הרשעים והחוטאים הסדומיים, ולמרות שפקעו זכויותיהם, להתפלל עליהם. כך דברי אה, הרב פינקל. מה זאת אומרת? האדם אברהם אינו יודע מהי גזירת האלוקים. הוא, האדם הנברא, אינו מסוגל בשום פנים להקיף את מלוא רשע העיר ואת עומק השחיתות אליה הידרדרו עד כדי כך שעבדה כל תקווה. ועל כן עליו להאמין ולקוות שעוד ניתן להציל אם האלוקים מגללו עובדה זו, סימן הוא שעליו הוטלה המשימה להטיל את כל כובדו וסמכותו המוסרית כשותפו של האלוקים להעביר את רוע הגזירה. נגיד, הגזירה אומנם לא תבוטל כי חלו כל הקיצין, אבל אברהם הגשים כך את המחויבות שלו ואת האחריות שלו כאדם כלפי אה, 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 בני, בני, בני מינו. המעיין בתפילת אברהם יפרין בקלות שלאט לאט מצמצם הוא את בחשתו עד שמעמידה על עשרה צדיקים. אם אלה ימצאו יציל האלוקים את העיר מכלייה. כלום. <laughs> לא יכול היה האלוקים לחסור ממנו התאמצות מיותרת זו? שאלה במקומה, שחז"ל שאלו. כל רגע תפילה עבור עיר האחותים העמיק בליבו של אברהם את מידת החסד עליה שקד כל ימיו. היה זה תרגול, תזכרו, תרגול מבורר שהאלוקים לא רצה למנוע ממנו, תרגול שעזר לאברהם להתפתח מבחינה רוחנית. כרצונה של התורה. זה שיור חשוב. חובתו של האדם לדאוג לסביבתו האנושית, ללחום נגד החטא והחוטאים באמצעות הפצת עשיית הטוב, ובהתחכות מן הרע, אבל לא רק, גם לתקוף כשצריך. אך בעומדו לפני האלוקים, מה שמתבקש ממנו, הוא, האדם, זה לבקש חכמים עליהם. בזוהר כתוב כך, ביחס לפרשה בויקחה. אמר רבי ידיע אף אברהם לא עשה בשלמות, נוח לא עשה כלום. לא זה ולא זה. אברהם טבע דין כראוי, שלא ימות זכאי עם חייו ולא ישלים, שלא ביקש חכמים בין כך ובין כך. משה עשה בשלמות כראוי. מעניין, זה איפה תמונת העולם המקראית בשלמותה. נוח לא הכיר בכוחה של התפילה, ובחובתו כבכיר האנושות לעמוד בפרץ מול גזירת המבול. הוא לא האמין בצורך לפעול כדי לבטל את הגזירה. כתוצאה מכך, הוא נחשב כאחראי לבוא המבול לעולם. כך הזורח כותב, ולפיכך נקרא המבול מי נוער משום שלא התפלל על דורו. ידידים, כשרואים אדם טובע בנהר, עושים את ה... את החישובים של סיכויי ההצלה לפני שמזניקים, מזנקים, סליחה, אל, אל, אל המהים. אולם אם התובעה הוא הבן, חלילה, קופצים אל המהים בלי חשבון. נוער לא חש מעורבות וקשר כראוי אל, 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 אל בני דורו. אדם במד, במדרגתו בסופו של דבר פגע אפוא. באחריותו כאדם, כשותפו של אלוקים, בנשיאת מסע האנושות. אברהם, בזמן שהתפלל, טען רק לטובת הצדיקים. האב תספה צדיק עם רשע שאל אבל לא התפלל על הרשעים עצמם. ואילו משה, זוכים את משה, נהג אחרת. כשחטא העם והשם גזר עליהם קליאה, הוא אומר, אקריב, אקריב את כל עצמו בשביל כל אחד מהם, יהיה מי שיהיה. ואמר ימות משה ומהר כיוצא כי בו, ולא, תנוק, ולא תנזק סליחה ציפורנו של אחד מהם. זה במדרש הבא בספר הדברים, על ספר הדברים. ולא זז משם עד שהשם אמר לו, זוכרים? סלחתי כדבריך. לדעתי זהו מסר הפרשה לשעה ולדורות. לכולכם שלום ונשתמע. ביי ביי.